אותו העמק, הן זה אותו הבית. אבל אתם, הן עוד תוכלו לשוב. ואיך קרה, ואיך קרה, ואיך קורה עדיין, שהחיטה צומחת שוב. לפני 50 שנה, באוקטובר 1973, פרצה מלחמת יום הכיפורים. המלחמה הקשה ביותר שידענו במדינת ישראל. עד השנה, אוקטובר 2023. במלחמה הזו נפלו 11 מבני קיבוץ בית השיטה. בעקבות ההלם, האסון הנורא והאבל הכבד, כתבה דורית צמרת, חברת הקיבוץ, את השיר "החיטה צומחת שוב". שיר המבטא תקווה והמשכיות, חרף האובדן הקשה. אז, לפני 50 שנה, היה זה האסון הכבד ביותר שידעה מדינת ישראל. חשבנו שאסון כזה כבר לא יכול לקרות לנו שוב. אבל מה ידענו אז? שדות שפוכים מתחיק מאופק ועצר, חרובים לזית מגלבוע, ונער בו הנגב נאסף ביופי שעוד לא היה כמוהו. זה לא אותו הנגב, זה לא אותו הבית, אתם אינכם ולא תוכלו לשוב. השבילים בשדרה ובשמיים בית, אך החיטה צומחת שוב. השבילים בשדרה ובשמיים בית, אך החיטה צומחת שוב. מן העפר העיריות עולות, על הדשא ילד מחברות. החדר ויורדים לילות על מה שבו ומה שבליבו. זה לא אותו הנגב, זה לא אותו הבית, אתם אינכם ולא תוכלו לשוב. השבילים בשדרה ובשמיים בית, אך החיטה צומחת שוב. השבילים בשדרה ובשמיים בית, אך החיטה צומחת שוב. וכל מה שהיה אולי יהיה לעד, זרח השמש ובשמש בא. עוד השירים שרים אחרי חיוקה, כל המחור וכל העבר. אין זה אותו הנגב, אין זה אותו הבית, אבל אתם לא תוכלו לשוב. ואיך קרה, ואיך קרה, ואיך קורה עדיין, שהחיטה צומחת שוב. ואיך קרה, ואיך קרה, ואיך קורה עדיין, שהחיטה צומחת היום, יום שני, ה' באייר, תשפ"ד. יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה. ביום זה מתייחד העם עם זכר בניו, גיבוריו, שחירפו נפשם למות מות גיבורים, בחרצם לעזרת העם
והארץ. אנו פה היום לזכר יקירנו, בוגרי בית ספר אלמוג שאינם איתנו עוד. יקירנו, שאינכם איתנו עוד, אבל אינכם איתנו תמיד. בשערי בית ספר זה נכנסתם מהססים וחוששים, ובשערי בית ספר זה יצאתם פותחים אל עולם אחר, עולם המעשה, כשאיננו מלוות אתכם בדאגה רבה. פרסתם כנפיים, הרביתם לחלום, ותמיד חזרתם אלינו למילה טובה, לחיוך וללחיצת יד. עתה הלכתם, לא נשוב להיפגש עוד עם העלן גדול ומחייך המאיר כל עין. לנו הייתם ושלנו אתם, בוגרי בית ספרנו, יהי זכרכם ברוך. לקריאת היזכור הקהל מתבקש לעמוד. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה, וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. הקהל מתבקש לשבת. נדליק נר לזכרם של תלמידי בית ספרנו, אשר נפלו במערכות ישראל להגנת העם והמולדת. לוסטי אליעזר, זכרו לברכה, נפל בשנת 1965. שטיינבך משה, זכרו לברכה, נפל באוניית חיל הים, אילת. וודניצקי יוסף, זכרו לברכה, נפל באוניית חיל הים, אילת. ישראלוביץ' אברהם, זכרו לברכה, נפל במלחמת ההתשה. פילו חנניה, זכרו לברכה, נפל במלחמת ההתשה. בר ינאי רון, זכרו לברכה, נפל במלחמת ההתשה. כהן פאול, זכרו לברכה, נפל במלחמת יום הכיפורים. ויינברג יוסף, זכרו לברכה, נפל במלחמת יום הכיפורים. אוסלנדר דן, זכרו לברכה, נפל במלחמת יום הכיפורים. לוי סבא גרון, זכרו לברכה, נפל במלחמת שלום הגליל. גבעתי אבי, זכרו לברכה, נפל במלחמת שלום הגליל. גורי דניאל, זכרו לברכה, נפל בטיסת אימונים בשנת 1984. אטיאס יואל, זכרו לברכה, נפל בעת שירותו הצבאי. זינו לוי, זכרו לברכה, נפל בעת שירותו הצבאי. איריס סיני, זכרה לברכה, נפלה בעת שירותה הצבאי.
לימד, זכרו לברכה, נפל במבצע צוק איתן. דור מלכה, זכרו לברכה, נרצח ב7 באוקטובר במסיבת הנובה ברעים. דור אביטל, זכרו לברכה, נרצח ב7 באוקטובר במסיבת הנובה ברעים. משפחת אלמוג מדליקה נר לזכרו של סמל מאור כהן אזנקוט, נפל בקרב ברצועת עזה במלחמת חרבות ברזל. יהיו גיבורי הדרור והניצחון, חתומים בלב ישראל. צולת
הם לא זכו לראות, מאת רון לוי סבג, זכרו לברכה, שלמד בבית ספר אלמוג. שלום לנו הם אמרו, אך מי יודע אם חזרו. על זאת העידו טנקים שרופים שעומדים בצד, בצדי הדרכים. על זאת העידו פנים אבלות של אמהות השכולות. איבדנו יקרים ויקרות, איבדנו גם דמעות, שלא זכו לראות, ואולי גם אני לא. געגוע, מאת יעל, אחותו של פאול. הכל קרה ברגע, יום אחד בלי התראה מוקדמת. השתנו חיי ללא הכיר. באותו יום אפל, אנשי הבשורה עלמו בדלת. שמעתי, אך לא הפנמתי. לא יכולתי להאמין ששוב לא אשמע את קולך. זמן לא מרפא דבר, רק מחדד את האמת. הגעגועים גוברים. הייתי רוצה לגעת בך, ללטף אותך ולשמוע את קולך. אני יודעת שלא כולם זוכרים. את הרגעים והזיכרונות חקוקים בליבי, בתוכי. אוהבת אותך, חיה בצלך. לא אשלים לעולם עם חסרונך. לא אשלים לעולם שלא אראה אותך ולא אשמע את קולך. שמור מקום שם למעלה. יבוא יום ונהיה איתך למעלה. שוב משפחה שלמה. פאול כהן, בגר בית ספר אלמוג, גדל והתחנך בעיר אילת. נהרג במלחמת יום הכיפורים, בן 26 היה במותו. פסטיבל למוזיקה נובה ברעים. אליו הגיעו אלפי צעירים לחגוג, לרקוד וליהנות. הפך בן רגע לתופת. פיגוע הטרור הגדול ביותר בתולדות המדינה. בתנועת הנרצחים, שני בוגרי בית הספר, דור ודור. מדור לדור תמיד תהיו שניכם. פנים יפות, עם החיוך ועם החן. ואם דורות הלכו כחלמותם בחייהם. הם גם שניכם עכשיו רק זיכרון דומם. דור שהלך וזה שאחריו. דור שאהב לחיות, על רע הוא לא חשב. דור שתמיד צחק ודור שהתבונן. על טוב ועל יופי ועל צליל שמתנגן. ובמסיבה ההיא רקדתם וחגגתם את החיים. לבכם רטט ונגע בעננים. ובמסיבה ההיא נשארתם לבדכם, שכדורים שרקו ופילחו את חייכם, וממנה לא חזרתם. מדור לדור נזכור אתכם אחים. מדור לדור נשארתם ברעים. דור אביטן ודור מלכה, בוגרי בית ספר אלמוג, גדלו והתחנכו בעיר אילת. נרצחו במסיבת הנובה ברעים. סגן אלוף עומר סוילמן, מפקד גדוד 12 של חטיבת גולני. ספד למאור כהן, אייזנקוט. מאור ניחן ברמה מקצועית גבוהה. חבר נאמן ובעל יכולת מנהיגות גורבלה. מאור, כשמך כן אתה, מקור של אור, מקור של גאווה, אל היותך לוחם למען המדינה. בזמנים קשים אלו נבצר ממפקדיך ומחבריך להיפרד ממך כמו שהיו רוצים, מאחר שהם ממשיכים במשימה על מנת להגן על המולדת. מאור ועוד חברים לנשק דואגים שנהיה עם חופשי בארצנו. גם ראש העיר אילת, אלי לנקרי, ספד לאייזנקוט. מאור לא ביקש להיות גיבור, אבל שייך לדור של גיבורים, לוחמים אמיצים, המכבים של ימינו. שזוכרת את החור במכללת לני בגליל.
הבית, ישוע צפריר. יש דברים מרובים חשובים בעולם. החשוב מכולם הוא ביתו של האדם. כי בית אינו רק אבנים וקירות. כי בית אינו רק צירוף של דירות. כי בית אינו סתם מבנה של בטון. כי בית מעניק הרגשת ביטחון. כי בית הוא ילד, ראיה מצפה. כי בית הוא גג ופינה חמימה. וברית כרותה בין אדם לאדמה. על כן חשוב להזכיר ולזכור, כי על בית צריך להגן ולשמור. נתן יונתן כתב, הבית זה מקום שאם אתה חייב לשוב אליו, תמיד פתוחה בודדת לקראתך. והוסיף לומר, שירים הם לפעמים האהבה האחרונה לבית שרחק. ואנו עומדים פה ונשיר במלוא הגרון לכל החטופות והחטופים שישובו הביתה במהרה. כי עוד לא ניתן כל מה שהובטח לנו מזמן. סרן בר פלח, זכרו לברכה, כתב באחד מימי הזיכרון לחייליו.
ביום הזיכרון אנחנו לומדים שיש דבר אחד גדול מהחיים עצמם. יש משהו שבשבילו אנחנו מוכנים להקריב את חיינו, מדינת ישראל. על כך לחשוב בעת הצפירה, זמן שאעמוד עם כל עם ישראל בדומיה, אזכר בכל אותם גיבורים. אך אל לנו להרכין את ראשנו, נרים את הראש למעלה, במבט חד אל הדגל, בחזה מתוח ובגאווה. כי כל אלה גיבורי ישראל, אחינו הם, אמיצים ונועזים, שברגעי האמת שמו בצד את כל הרצונות האישיים ומסרו את נפשם על קדושת השם, העם והארץ. ובנימה אישית, אנחנו, הילדים של העשור השני של שנות ה-2000. בחצי שנה האחרונה חווינו כאב גדול ועומס רגשי, שקיבל משמעות יתרה בתהליך של לקראת טקס יום הזיכרון. והתעצם עם הכרת כל החללים, הבנים והבנות שלכם, שחרפו את נפשם למעננו. כולנו רוצים תקווה, רוצים שהמדינה שאתם, אבותיכם ואמותיכם, בניתם למעננו, תהיה בטוחה ובעלת חברת מופת. כולנו במדינת ישראל חווינו את החושך, ואנחנו הם אלה שחייבים להביא את האור. לא נוכל להחזיר את הנרצחים ואת הנופלים, אבל אנחנו חייבים לעשות את הכל בכדי להיות ראויים לקורבן שהקריבו בניכם ובנותיכם. כולנו ביחד חייבים להיות מאוחדים בלבבות למענם. הזאת אי אפשר להפסיק
מתבקש לעמוד. הקהל מתבקש לשבת. תם טקס יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה. אינכם מוזמנים לבקר בפינת הנופלים בספריית בית הספר.